שהשוק פתוח, הייתי ככה סתם הולך והחזה מתוח, כולם אומרים איזה קנון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום. אין כמו קולנוע. הרפתקאות, צחוק, פנטזיה וקסם מצטרפים כולם למסך ענק ואולם חשוך אחד. ואין כמו סינמטק ירושלים, אחד מאולמות הקולנוע היפים בעולם. אני מצטער, פשוט קולנוע טוב עושה אותי רק שן. פעם, עוד לפני שהייתה טלוויזיה בכל בית, אנשים הלכו לקולנוע לא רק בשביל לראות סרטים, אלא בשביל לראות חדשות. יומני החדשות הוקרנו לפני הסרטים ותיעדו את מה שקורה בארץ ובעולם. איזה קסם. מה זה? מה זה? איפה אני? מה זאת אומרת? אתה בארכיון. באת לעשות עלינו סרט. צודק. כאן, בארכיון של סינמטק ירושלים, מאוחסנים הסלילים המקוריים של רוב הסרטים שצולמו אי פעם בארץ. הסרטים בארכיון חייבים להישמר בטמפרטורה נמוכה ובאוויר יבש, כיוון שחום או לחות יכולים לגרום לסלילים להתפורר ולסרטים להימחק. עובדי ארכיון הסינמטק אספו סליל אל סליל וסרטון אחד למשנהו, בכדי לייצר ארכיון סרטים עצום בו נמצאים עשרות אלפי זיכרונות. סרטים מסחריים לצד סרטים נדירים, יומני חדשות לצד פרסומות, קטעי טלוויזיה נדירים ואפילו סרטונים ביתיים מהתקופה שעוד לא חלמו על יוטיוב. כל הסרטים עוברים תהליך חידוש עד שהופכים לחדשים ומתקדמים. מכונת השטיפה העדינה מנקה את האבק מהסלילים ומעבירה אותם לעמדות סריקת התמונה ועמדת פסקול. וביחד הופכות את סליל הפילם הישן לקובץ מחשב. פשוט מדהים, אין מה להשוות, זה אדום ולא אדום. כעת, אחרי אלפי שעות צפייה, סינון ושיפוץ של כל הסרטים שהגיעו לארכיון הסינמטק, הסרטים נמצאים באתר בו ניתן לחפש חומרים בקלות ובפשטות. רוצים לראות חומרים מלפני קום המדינה? בבקשה. אני כותב בגוגל ארכיון הסרטים הישראלי. עכשיו לוחצים על המבט ההיסטורי. וואו, כמה סרטונים. בואו נגלול ונראה מה יש פה. ים, מוזיקה, אוכל רחוב. איזה מגניב. כשלוחצים על אחד הנושאים, נפתחת מפה. עליה מופיעה כמות הסרטונים בערים שונות בארץ. אני אבחר את פתיחת עונת הרחצה בחופי תל אביב. עם החמצינים הראשונים שלפני פסח, יצאו רבבות תל אביבים לחנוך את עונת הרחצה החדשה בחופי תל אביב. יש עוד דרך להגיע לסרטונים מפעם. לוחצים מימין על החיפוש ההיסטורי. אם לוחצים על הפלוס, אפשר לראות גם מקומות קטנים שיש בהם סרטונים שצולמו שם. נבחר את רחובות. תראו כמה דרכים לחפש סרטונים. פה אני מסנן את החיפוש לפי אישים, נושאים קשורים, עשורים. תנסו גם. הצילום הראשון מארץ הקודש, 1896. אתם פחות בקטע של היסטוריה ויותר בקטע של חיות. אין בעיה. בהיות אב המשפחה עובד המחלקה הזואולוגית של האוניברסיטה העברית, מסובים אצלם נחשים אל השולחן. מסובים נחשים אל השולחן. אתם רוצים לראות איך נראו פרסומות לפני 60 שנה? אפילו ילד יוכל לשחות בקלות כוס מיץ פרי הדר עם המסחת החדיש והמשוכלל מיצומטיק. הפרי נשחת בלחיצה אחת. מיצומטיק של פליז אמקור, קל לניקוי ומאריך ימים. בעזרת ארכיון הסינמטק, כל אחד יכול למצוא קטעים נדירים מעברה של המדינה. אבל יותר חשוב מכך, לגלות משהו על עצמו, על ההורים שלו, על השכונה בגדל, ואולי על המקום ממנו סבא הגיע. רוצים לדעת איך?
מנוע החיפוש של הארכיון עומד לרשותכם. אז כנסו ותגלו על עצמכם. צאו לדרך. להתראות, מאיר, תודה. להתראות, ביי. ביי, תודה.